קצת זמן עכשיו שאלה. היי, סליחה, רגע. שם אליעזר. זה גם מחווה, השאלה הייתה למה קוראים לו פרויקט אל יהודה. כאמור, המודל שלי היה פרויקט גוטנברג, שנקרא גוטנברג על שם ממציא הדפוס כמהפכה גדולה. מייקל הארט אמר, הנה, אני מביא את זה למדיום חדש, לדיגיטלי, ואני אקרא לזה פרויקט גוטנברג. אז גוטנברג יש רק אחד והוא לא משלנו, אז חיפשתי מישהו דומה שעשה מהפכה דומה, וחשבתי על אליעזר מנידור.